ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של גו משחקים גיימפד, פרק 233, אני עידן זיירמן ואיתי ארז רונן, עידן דקל וגיא ביטון. שלום לכולכם. איזה נהיות, איזה יום חורף חם. אוקיי, שמעתי שיש גשם באמסטרדם. וואו, אתה יודע, זה פחות או יותר כמו להגיד יש שמש בארץ. יש חתול שיושב על ארז כשהוא מקליט פודקאסט. גם. או יש לדקל הפרעות בסאונד. מה? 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 או לארז נדפקה הכתב, אנחנו רוצים להקליט כל הפרק מחדש. ייי. זה יהיה כיף. אמן, אמן, חכו. לגמרי. וואו. לא, די, עברתי תוכנה להקלטה, סגרתי כל דבר במחשב שלי. הוא שרף את המחשב הקודם, הוא הזמין מגרש עדים, זהו, זה לא יקרה שוב. מבטיח. טוב, יש לנו מלא משחקים, חלק מהם חדשים, חלק פחות חדשים, חלק מהם עדכונים למשחקים לא חדשים. בואו נראה אם נצליח לדבר עליהם בפחות משעתיים וחצי. ייי. יאללה. אני ממש מקווה שכן, כאילו. תכלס. נתחיל משחק השנה של 2019, שאחרי פרק סיכום השנה כולם אמרו שהיה הפספוס הגדול שלהם, והם רוצים מתים לחזור לשחק בו ולחוות אותו, The Outer Wilds. וואו, כן, זה היה בילדאפ מצוין למה שהולך להיות כנראה. האכזבה הגדולה שלנו. נפילת מתח קטנה. אז כן. הוא לא אכזבה, אבל... הוא אכזבה, אבל בסדר. הוא עדיין לא אכזבה עבורי, לא שיחקתי, אני מעריך הרבה כמו ארז. לא, שיחקתי, אני אגיע אל עצמי. ארז תחזב בנו ממש מהר, אז כנראה שכן שיחקת הרבה כמו ארז. הוא מתחיל מאוד מתסכל, לא אומר לך כלום על כלום, בשום רמה שהיא וכמעט בשום צורה שהיא, וזה צריך להבין יותר מדי דברים לבד. השליטה בחללית שמה, אני לא יודע מה הם חשבו לעצמם, מזל שיש את האוטו פיילוט הזה, שלקח לי איזה 40 דקות של הסתובבות בגלקסיה, בניסיון לעבור מספיק קרוב לכוכב, כדי להתאפס לכוח המשיכה שלו, עד שהבנתי שאני יכול פשוט להשתמש בזה, והוא שם אותך במין, כאילו, לא במצב בו אתה קלולס לגבי העולם, אלא במצב פשוט שאתה כזה, לא מבין למה עושים לך את זה, מין התעללות שכזאת, כדי לייצר את אותו הקלולסנס שהמשחק כנראה אמור לספק או להיות בו. לא יודע, הפתיחה הייתה מאוד מתסכלת, ואז התחלתי את המשחק והגעתי לעולם הראשון וחקרתי כזה אזורים, ואני מרגיש שהיה לי ממש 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 מלא מזל, ותפסתי כמה דברים שכנראה הקפיצו לי יחסית את העלילה קדימה, אבל אני חושב על מי שלא נתקל בהם כל כך מוקדם, וממשיך עם התסכול הזה שהיה לי בשעה הראשונה, זה יכול להיות ממש מבאס. אתה נורא נזהר בדבריך, אז אני אפילו לא יודע. כי שיחקתי כזה שעתיים וחצי שלוש, ואני כן אגיד שיש המון עניין מסביב לקריפיות הזאת ולאווירה מאוד חזקה שיש לו. אני כן מוצא את עצמי מסוכן, אבל עם זאת אני גם, כל פעם שאני אמור לחזור לשחק בו, איזה עייפות מנטלית נופלת עליי, ואני כל פעם אני בא לשחק בו, ואז איכשהו אני חוזר לפוקימון, אני לא מבין איך זה קורה. כי זה הרבה יותר קל ונוח, ואוטר ויילד מאוד דורש ממך, דורש ממני. אתה לא אוהב שדורשים ממך דברים. אני יכול להבין את הסנטימנט. כאילו לא בשעתיים שלוש הראשונים. כאילו, תנו לי קצת לפני. אבל סליחה, ארז, תמשיך. אצלי זה יותר, הדעה שלי קצת יותר מגובשת, אני נכנעתי, אני לא אמשיך אותו. זה גם משחק שהתחלתי אותו שלוש פעמים, וכל פעם כאילו אמרתי, טוב, אני מפספס משהו, אני מפספס משהו, אני לא מתחבר אליו. אני לא מפספס משהו. אבל אני יכול להסביר קצת למה. דבר ראשון, זה משחק ש... הוא, מהבחינה הנרטיבית שלה, הוא עובד בצורה בהם משחקי, אני שונא את המונח הזה, אבל אני אשתמש בו, walking simulators, עובדים. זאת אומרת, יש איזשהו סיפור שכבר קרה בעבר, ואתה מטייל בעולם ונחשף לעדויות לגבי הסיפור הזה שכבר קרה בעבר, ובסוף אתה מפענח את כל הסיפור לבד. לא כל ה-Walking Simulators עובדים ככה, אבל Gone Home המפורסם שבהם בוודאי עובד ככה, ו-What Remains of Edith Finch וכאלה. אבל בניגוד ל-Gone Home ול-Edith Finch, הנרטיב עצמו הוא לא איזשהו סיפור אישי,
הוא נורא גרנדיוזי כזה, על גזע עתיק, שניסה לבנות דברים, ואז קרה משהו, ואז חלל, ואז כוח משיכה, וכאילו, ואיזשהו סיפור נורא, אני גם, המצב המוזר שנקלטתי אליו, זה שאני כן יודע את כל הסיפור, כי שמעתי הרבה אנשים מדברים עליו בפודקאסטי סיכום שנה, אז כאילו היה לי ספוילרים לסיפור, אני יודע לאן זה מתקדם, ואני לא מבין למה שזה יעניין אותי לפחות, אבל אני, מישהו לראות את זה, זאת אומרת, זה סיפור כל כך טכני, בשלב שאני נמצא בו, כן, אז לא הצלחנו לבדות את המכונה כאן, אז הלכנו למכרה שם, ואז בנינו מכונה אחרת שם, די נו, אני לא מכונאי, כאילו, זה... אתה בטוח, ארז? אני די בטוח, כן. אז זה לא עניין אותי, זאת אומרת, הסיפור והדרך שלו, וזה שאין שום אייג'נסי, כאילו, הדבר היחיד שאתה משפיע עליו, זה באיזה סדר תחשוף את הדברים, כי המשחק הזה הוא open-ended לגמרי, ואני מסכים עם גיא, שהוא מאוד לא ידידותי בהתחלה. יש לזה סיבה, אני מניח שזה לא יהיה ספוילר להגיד בשלב זה, אני מצטער אם כן, אבל נראה לי שזה די, שזה משחק עם טיים לופ. מה? מה? אני לא חושב שזה ספוילר, זה הדבר הראשון. כל 40 דקות אני חושב, של ריל טיים, אז קורה הטיים לופ, ואתה מתחיל מאותה נקודה, ובגלל זה, ככה דיברתי על זה עם דניס, וזה היה הסבר שלו, בגלל זה היה להם קשה לעשות טוטוריאל או אונבורדינג טוב, כי הטיים לופ מצריך שהמשחק תמיד יתחיל באותה נקודה, ויהיו לך אותם כלים. אוקיי, אז עדיין זה לא תירוץ מבחינתי, ללמה הוא מתחיל כל כך חלש, כאילו אוקיי, זה אתגר קשה, אבל אני חושב שהמפתחים היו צריכים לעבוד קשה ולמצוא פתרון, ובתור משחק שהוא סוג של walking simulator, נכון שלא הולכים אלא טסים בחלל, אז אני מסכים עם גיא שהטרברסל ללכת ממקום למקום, לטוס ממקום למקום, זה סיוט נוראי. הקפיצה נוראית שם, יש שם ענייני כוח משיכה, שכל כוכב אתה לא יודע לאן תגיע, יש קטעי פלטפורמה שכאילו אתה נכשל, ואתה בלחץ זמן, כי כאילו עוד 5 דקות הכל מתאפס, ואתה נופל שוב באיזה מפל, וכאילו, וזה בשילוב של זה פשוט גרמו לי להגיד, בסה לי שאני לא מתחבר, אבל וואלה לא. אז סליחה, אופר שוורץ, אבל אתה לא מבין שום דבר. שוב. זה גם מה שאני מוסר לפרק הקודם. זהו, זה כבר 2-1 על אופר, אופר לא מבין בכלום. אני רק אציין שכשאני הקשבתי לפרק הקודם, אני אמרתי לזיירמן שאני בצד של דקל. תודה. מה הוא לא הבין פרק קודם? אופר חושב שפולן אורדר הוא משחק סבבה ושכל מיני דברים. לא, לגבי זה אני מסכים. לא, שקט, שקט עכשיו, שקט. בכל מקרה, אז כן, The Outer Wilds. כן. אני אמשיך פשוט? כן. רגע, אני רוצה לשמוע איך אני צודק. טוב, לא חשוב. אוקיי, אתה צודק דקל. אני אמשיך, אתה צודק. תודה. התחלתי לשחק ואני ממש, אני לא אפרט הרבה, נרחיב בפרק הבא, בטוקיו מיראג' סשן F שרפ אנקור, נראה לי ככה קוראים לו, זה רימייק או רי-רליס של משחק שיצא לווי יו לפני כמה שנים, הוא הגיע לסוויץ' עכשיו. אני אוהב את זה שאני הולך לדבר על הדי-לס של קינגדום הארץ, וזה לא המשחק עם השם הכי מוזר בפרק. תכלס, זה משחק שהוא... הוא שווק במקור, זה לא מדויק, אבל בין קרוסאובר של סדרת שין מגמי טנסאי, שזה סדרת משחקי תפקידים יפנים שכוללת בתוכה נניח את פרסונה, שזה התת סדרה הכי מפורסמת שם, אז קרוסאובר בין שין מגמי טנסאי, סליחה, לבין פייר אמבלם. זה לא באמת קרוסאובר, אבל זה כן מאוד מזכיר את פרסונה, לפחות בדנג'ן קרולינג, זאת אומרת זה משחק תפקידים יפני כזה שמבוסס על להסתובב במבוכים, להילחם במפלצות, כל מערכת קרב מבוססת על זה שאתה צריך לדעת איזה מפלצת חלשה לאיזו התקפה, והעלילה מתבססת על איידולס יפנים, על עלילות נוער בעיקר, הלהקות כאילו כמו הבוי בנדס והגרל בנדס שיש ליפנים, וזה מוזר, ויש שם גם דמויות של פייר אמבלם, שזה הגיוני בסך הכל, שלם לנקות. זה קרוסאובר, לא? כן, וזה, שיחקתי בו ממש קצת, זאת אומרת משהו כמו, נראה לי שעתיים שלוש כזה, והוא נראה ממש כיף, ואני מאוד רוצה להמשיך אותו, וגיא עכשיו מוריד אותו נראה לי, אז בפרק הבא, שניפגש, אז נרחיב יותר.
אבל הוא מגניב. כן, ובזמנו הוא קיבל ממש שבחים, והרבה אנשים התבאסו שהוא יצא לווי יו, ואף אחד לא זכה לחוות אותו, אבל... אבל הנה. יכולים פשוט לקנות ווי יו. יש לי ווי יו, יש לי אותו לווי יו, אבל אף פעם לא שיחקתי בו בווי יו משום. אף אחד לא שיחק אף פעם בכלום בווי יו. זה נכון, כי זה היה קונסולה קצת מבאסת. עכשיו אפשר להגיד. המשחק השני שאני משחק גם בסוויץ' זה משחק שקוראים לו I, כותבים את זה AI כמו אינטליגנציה מלאכותית, I The Somnium Files, שזה משחק שהוא קצת זניח אבל אני כן רוצה לדבר עליו כי הוא של, הוא הגיע מהיוצר היפני שעומד מאחורי סדרת משחקי Zero Escape, הראשון קראו לו 999, לשני קראו זירו, לשלישי זירו טיים דילמה, ולשני וירצ'וס לאסט ריוורדס, וזה סדרת משחקים שהיא חצי נובלה גרפית, חצי חדרי בריחה, עם המון טוויסטים נורא מגניבים בעלילה, שכולם תמיד מתייחסים גם איכשהו לצורה של זה שזה משחק וידאו, ועושים לך מיינד פאקס רציניים של... בסוף אחד המשחק, אני וואו, לא, אני אעשה את זה, כן, זה משחק שיצא לפני מלא שנים, אני אעשה ספוילר, בסוף אחד המשחקים, אז כאילו מגלים שכל המשחק נניח, הסתיר ממך שיש דמות תשיעית, והדמות התשיעית זה הדמות שדרך העיניים שלה ראית כל המשחק, שהיא כאילו הייתה המצלמה, וכאילו רק בסוף חושבים שהמצלמה זה עוד דמות, ואז אתה גם מגלה שכל מיני פאקים שחשבת בהתחלה בטקסט, שהם פתאום שינו גופים, שהם דיברו אחד לשני, וזה, זה לא פאקים, כאילו זה היה רמזים, עושים כל מיני שטויות כאלה, אז זה המשחק החדש שלו, שהוא לא קשור לטרילוגיה הזאת, הוא חדש לגמרי, אבל הוא גם, הוא די נובלה גרפית יפנית כזאת, עם חדרי בריחה קצת יותר מתוחכמים מבחינת הגיימפליי שלהם בין לבין, והוא מעניין, הוא על איזה בלש במחלקה שמשגרת את עצמה לתוך מוחות של אנשים בערך, בשביל לגרום להם לגלות דברים, פושעים. הוא עצמו לא זוכר מה קרה לו לפני כמה שנים, יש לו בלנק בזיכרון, ויש לו עין ביונית, שהיא גם יש לה אינטליגנציה מלאכותית, והיא מדברת איתו. יש לו בלנק בזיכרון, ובחלומות העין הביונית שלה הופכת להיות קוזינה כזאת שמסתובבת ופותרת חידות. קוזינה? ורצחן אחת מתחלת ואוזניים נקיות. איך אתה גורם למשחק הקודם להישמע כמו הדבר הכי אינטואיטיבי בעולם? זה מה שיפה ביוצר הזה. ויש רוצח סדרתי שצריך לתפוס, ודמויות שונות ומשונות, וגם שם יש איידול כזה, ג'פניז איידול אחת, וזה משחק כאילו אני מאוד נהנה ממנו, הוא כתוב טוב, הוא מגניב, הבנתי גם שאני בחלק הפחות טוב שלו, שהוא עוד יותר משתפר ככל שממשיכים. הבעיה היחידה שלי, וזה פער תרבותי, אבל ככל שעברות השנים קשה לי להתעלם, מכל הפנטזיות המיניות הילדותיות של היפנים שבאות לידי ביטוי במשחקים שלהם, ואני... רוצה לקוות שתהיה לזה הצדקה עלילתית, כמו שהוא אוהב לעשות, שבסוף יהיה איזה טוויסט נורא מוזר, אבל כאילו זה ברמה של יש איזה דמות ברקע, של איזה מזכירה שיושבת מאחורי שולחן, ואם אתה, זה סוג של פוינט אנד קליק בהרבה מאוד קטעים, כאילו אתה מסתובב עם הסמן, שם את הסמן על דברים וכותב לוק, ואז הדמות אומרת מה היא חושבת, אז כאילו יש איזה מזכירה שיושבת, לא דמות שמדברת, לא עושה כלום, ואם עושים לוק אז הוא אומר, יש לו חזה מאוד גדול, כאילו נו באמת, נו באמת, אז זה קצת מביך, אבל זה לכל הפחות מאוד מעניין. משחק השנה 12 מתוך 10. בדיוק. ומי שאהב את... על הגודל החזה של נכון, מי שאהב את Zero Escape או את Phoenix Wright או כל המשחקים בסגנון הזה, זה לדעתי מאוד מומלץ ומגניב בינתיים. Zero Escape 999 היה אחד המשחקים שגרמו לי לזרוק את ה-DS שלי מהחלון. אני משנה דעתי, אופר צדק, דקל טועה. כמה פעמים זרקת אותו? פעם אחת, זה לא מחשב כל כך... 999, כי זה בכותרת של המשחק. מה היו יותר המשחקים? זו שאלה טובה. אני חושב שפייר אמבלם... אני חושב שיותר מדויק לשאול איזה משחקים לא גרמו לדקל. זה גם נכון. זה גם שאלה מאוד טובה, כי באמת אני לא יודע להגיד משחק אחד ב-3DS, שאני כאילו באמת שמחתי ששיחקתי פה. כי פשוט דקל גזען נגד יפנים. נכון. אני חושב שהוא פשוט מת מבפנים וטועה כל הזמן. זה ממש סגווי טוב להורס.
אבל נכון, אבל אנחנו במקום זה נדבר על קינדום הארץ. אוקיי, קינדום הארץ יהיה סגווי טוב להורס. זה מסתדר עם הגזענות נגד יפנים שלך וזה. היחס של המשחקים היפנים במשחק הזה ממש גבוה. כן. כן, בפרק הזה. יאללה, זרמן, תתמצת לי את העלילה בדקה. שנדע איפה אנחנו. That's a good one. אוקיי, 4 שעות אחר כך. Last time on Kingdom Hearts. כן. אוקיי, אני שיחקתי, כמעט סיימתי, לא סיימתי אותו, אבל עד הסוף, אבל זה גם לא כזה הישג מרשים שהגעתי עד הסוף, כי זה קצר כמו המוות, אני יודע באמת אם המוות אחת המטאפורות המוזרות, הקצר כמו המוות בפורטנייט. זה קצר כמו מוות של דמות ראשיות בקינגדום הארץ. קינגדום הארץ 3 רימיינד, כשרי זה רי כאילו R-E נקודותיים, כן? זה... כי זה אמונים לאימייל, אני לא יודע מה עושים, אני לא יודע מה הולך עם השמות האלה, חצי מהשמות של משחקים בסדרת קינגדום הארץ זה רי נקודותיים משהו, אני לא יודע מה זה אומר. קינגדום הארץ רימיינד זה DLC שמכיל שני חלקים, שלושה חלקים בעצם נניח, חלק אחד עלילתי שמתרחש בסוף של קינגדום הארץ 3, מה שקורה, ואני הולך לספיילר, אני הולך לספיילר את הסוף של קינגדום הארץ 3, אז מי שלא רוצה לשמוע פרטים על העלילה, או שיקפוץ עכשיו ככה איזה 3 דקות קדימה, או שפשוט יסתכל בשונוץ בשביל לראות באמת מתי אני מפסיק לדבר על זה. בסוף של קינגדום הארץ 3, כידוע, קיירי מתה, בטרופה הכנסת נשים למקרר הכי זול שסדרת קינגדום הארץ יכלה לעשות, ובגלל שכמו שאמרנו, מוות של דמות ראשיות בקינגדום הארץ זה טנטטיבי במקרה הטוב, הדמות הראשית סורה יוצאת לחפש אותה, ובעצם המשחק מסתיים בזה שסורה נעלם להציל את קיירי ממוות, כי ככה זה עובד. זה נשמע קצת כאילו הם עשו ריפ-אוף לסטאר טרק 3. כן, רק שיש עוד איזה טיפה רמז בסוף שבקרדיטים האחרונים של המשחק רואים איזשהו וידאו עם הרבה הרבה דמות, ובין השאר רואים את סורה מחזיק את היד של קיירי צופים בשקיעה לפני שסורה נעלם. רגע, ומה עם הקטע בעולם של The World Ends With You? אין התייחסות לזה? יש התייחסות לזה, אבל עוד לא הגעתי אליה, אבל הבנתי שיש. אוקיי, נרגעתי. בעצם מה שקורה ב-DLC זה שאתם בעצם, זה קורה מיד אחרי שסורה נעלם, אתם רואים לאן הוא הגיע, ובעצם אומרים לו שבשביל להציל את קיירי הוא צריך חוק טבע, משהו, זיאנור שבר את הלב שלה לשבעה חלקים, whatever, הוא צריך לעבור דרך הלבבות של הגארדיאנס אוף לייט האחרים, במטרה למצוא חלקים מהלב של קיירי, נניח, אוקיי? הסדרה הזאת גורמת לי לרצות להקיא לפעמים. בלור של קינגדום ארץ זה אולי איכשהו הגיוני, אולי. מה זה אומר לעבור בלבבות של הגארדיאנס אוף לייט האחרים? זה אומר שבתכלס אתם עושים את 3 שעות האחרונות של קינגדום ארץ 3 שוב. עכשיו, זה נשמע כאילו אני מזלזל בו. זה מה שקורה. השעתיים וחצי הראשון של המשחק זה פשוט שעתיים וחצי מתוך קינגדום הארץ 3 שעשו עליהם העתק הדבק, ואתם עושים אותם כמעט בצורה זהה לחלוטין. קרבות בוסים זהים, קאצינס זהים, וקאצינס אגב מתוך השעתיים וחצי האלה אנחנו מדברים על סדר גודל של 1:40 של קאצינס, זהים לחלוטין. לפעמים, מאחורה של הקופסה של ה-DLC של קינגדום הארץ 3 אומר שאתם תגלו דברים חדשים על האירועים שקרו בסוף קינגדום הארץ 3. לפעמים הם זורקים עוד איזה חצי משפט אחד או שניים כזה לפני שהם נעלמים, אבל רוב הזמן הסרטונים זהים ברמה של, אני ישבתי כאילו עם, על המסך השני, אני משחק בזה על המסך מחשב, אני ישבתי עם מסך יוטיוב פתוח עם הקטעים הרלוונטיים מקינגדום הארץ 3, ופשוט ראיתי סרטונים אחד לאחד, אחד מול השני. ההבדלים הם ברמה של באחד מהם, אז במקום שהרקע יהיה סוער, יהיה עננים שחורים עם ברקים, אז הרקע הוא אור שמש. אוקיי, זה ה... נו, זה אומר מלא, זה מראה על המצב הרגשי של הדמות. ברור, ברור. חוץ מזה הדבר הזה מוסיף גם עוד איזשהו, נותן לכם קצת הזדמנות לשחק עם דמות אחרות שהן לא סורה אפס, וקצת נותן לכם להילחם נגד בוסים בכל מיני קונפיגורציות קצת אחרות, בסדר, סבבה. הנה הבעיה שלי, זה עולה $30. מי שקשיב להרבה פרקים של גיימפוד בעבר יודע שבדרך כלל זה לא ביקורת שאני אוהב לתת על משחקים. אני לא אוהב להגיד על משחק הוא יקר מדי ביחס למה שהוא נותן, כי לכל בן אדם כסף אומר
משהו אחר, יש אנשים שמאוד מאוד אוהבים את קינגדום ארץ ואת הקרבות בוסים שלו משום מה, אז הם ירצו ואת השלוש שעות האחרונות ואת השלוש שעות האחרונות אז הם ירצו לשלם על זה הרבה כסף, אני לא יודע. אז אני לא אוהב להגיד שאובייקטיבית משחק מתומחר גבוה מדי, אבל אם אי פעם זה היה נכון לגבי משהו, מדובר ב-DLC הזה של קינגדום ארץ. זה לא מחיר הגיוני לשלוש בלחץ 4 שעות משחק שסדר גודל של 50-60% מהם זהות למשהו שכבר שיחקתם בעבר. זה לא הגיוני, ואני בשעה הראשונה של המשחק כל הזמן לא האמנתי, אני הייתי בטוח שלא, זה הולך ללכת לאנשהו. זה לא. יש בשליש האחרון שלו איזה קטע חדש נחמד. חדש זה אומר שב... סקאלה עד קיילום, לא זוכר איך קראו בדיוק לעיר הזאת, זה קטע שבסוף קינגדום ארץ שאתם מגיעים לאיזה עיר מאוד יפה ולבנה, וסורה אומר let's explore the city, ושתי שניות אחרי זה מתחיל קרב בוס ואתם מפסיקים to explore the city. אז ב-DLC הזה יש לכם באמת הזדמנות to explore the city, ממש להסתובב בה קצת ולא רק להילחם בקרב בוס. כשדיברתי על זה עם גיא קצת בוואטסאפ וזה, אמרתי לו שהקטע הזה מעלה את הציון של המשחק, אם הייתי נותן לו ציונים, זה מעלה את הציון שלו מ-2 מתוך 10 ל-5 מתוך 10. כי זאת באמת עיר מאוד יפה ומאוד כיף להסתובב ולהילחם שם, אבל זה עדיין ציון נכשל. זה DLC מעליב, אני חושב שבשביל מעריצים של קינגדום הארץ, ה-DLC הזה הוא לא פחות ממעליב. יש מעריצים לקינגדום הארץ? יש די הרבה מעריצים לקינגדום הארץ. זאת שאלה תמימה מאוד מצליחה להגיד. אבל אני מאוד נהנה מהמסע שאתה עובר עם הסדרה הזאת בשנה האחרונה. כאילו זה התחיל במין מזוכיזם שכזה אמרת, אבל אני עדיין מוצא פה משהו, ושני המשחקים האחרונים בסדרה ששיחקת בהם, זה פשוט אומר, לא, זה חרה טהור, ועדיין, אתה ממשיך. נכון. כי כן, אני בשלב מסוים, אני חושב אחרי השעה 126 קטי במשחק הזה, אני כבר כזה, טוב, אני אראה את כל מה שיש לה להציע, זה אומנם ייקח לי 1.5 מיליון שנה, אבל אני כבר כזה, טוב, אני פשוט אמשיך עם זה. יאמר להגנת ה-DLC, וזאת הגנה מאוד מאוד קלה, אם אתם רוצים לא לשלם עליו, אתם יכולים לשלם $10 במקום $30 עבור חתיכה אחרת מה-DLC, אתם יכולים לקנות גם, אתם יכולים לשלם עליו $40 ואז לקבל את הכל ביחד. צריך לשחק את הסוף של קינגדום הארץ 3, 3 פעמים. הסוף של קינגדום הארץ 2 פשוט. יפה. אתם מקבלים שעתיים של וידאוים שהם הקונצרט של קינגדום הארץ, שאני וגיא ראינו בלונדון. אז אתם מקבלים פשוט שעתיים של וידאו של הקונצרט הזה. זה קונצרט שלא זמין בשום צורה אחרת, כי סקוור אניקס הם סדיסטים שלא מוכנים לשחרר את המוזיקה של קינגדום הארץ לספוטיפיי. והמוזיקה שכן קיימת מהמשחק ביוטיוב זה גרסה מאוד מקוצרת של הקונצרט הזה, זה רק איזה סדר גודל של חצי ממנו. ואם אתם קודם את ה-DLC הזה, אז יש לכם את הקונצרט הזה גם עם הוידאו המיוחדים שמלווים אותו, וזה יפה. אני כל הזמן אומר שתגידו מה שתגידו על קינגדום ארץ, המוזיקה שלהם מדהימה, אז זה נחמד, זה בהחלט שווה $10, זה היה יותר שווה את זה אם זה לא היה נעול בתור סרט שאני צריך לנגן על הפלייסטיישן שלי, אז זה היה יותר נחמד. למזלי, העובדה שהם הוציאו את זה בתור סרט הפלייסטיישן אומר שעכשיו לנצח זה יעלה בתור סרט ליוטיוב, ואז סקוור אניקס יורידו את זה כזכות יוצרים, ואז זה יעלה שוב, אז הם יורידו את זה שוב. זה כיף לכל המשפחה, סך הכל. אז זה כיף לכל המשפחה, וזה אומר שעכשיו יש לכם דרך להקשיב לקונצרט המלא אם אתם רוצים. אז זה היתרון בעיניי בזה שיצא ה-DLC הזה. בכל בחינה אחרת, הדבר הזה הוא, זה פשוט גוש קקי עצום. מצטער. למה אתה מצטער? סוף סוף רוב משתתפי הפודקאסט ואתה מסכימים על קינגדום הארץ. אני עדיין עומד מאחורי עידן של סיכום שנות 2019, שקינגדום הארץ 3 הוא משחק השנה של 2019. פשוט ה-DLC שלו מאוד לא טוב. זהו. זה קינגדום הארץ 3 רימיינד. יופי של משחק. ממש. יופי של משחק. ממליץ. אולי בחצי שעה האחרונה אני אגלה שהוא מדהים, ואז בפרק הבא אני אחזור בי. אבל יותר סביר להניח שלא. דקל. היי, hey, אני. אתה מדבר על הורס עכשיו. נפלא. אז הורס, הידוע גם, לא, הוא ידוע רק כהורס, הוא משחק שלא באמת שמעתי עליו עד לפני נגיד שבוע בערך, כשהוא היה בחינם באפיק סטור. אז אם אתם מקשיבים עכשיו לפרק הזה, אני מצטער, הוא כבר לא בחינם. אני ראיתי טריילר שלו, הוא נראה כזה משחק נורא חמוד, משחק פיקסל ארט כזה, עם מלא הומאז'ים למשחקי עבר, בגלל שאני...
זקן, ושיחקתי במשחקי העבר, אלא חשבתי שנחמד לנסות אותו. אז נתתי לי הזדמנות, אמרתי, זה בטח עם משחק כזה של עוד 4-5 שעות כזה, עם כל מיני רפרנסים ואומאז'ים, ונסיים ויהיה סבבה. ואז הלכתי לבדוק ב-How Long To Beat, ואני כמה זמן לוקח לסיים אותו, ו-Apparently מדובר פה לפחות 15 שעות של משחק. שזה היה יותר מי ש-I signed up for, אבל אין מה לעשות, אני הבטחתי שאני אשחק בו, ולכן הקרבתי את הזמן שלי. הקרבתי, בוא נגיד, הקרבתי 4 שעות מהזמן שלי, אבל עדיין עשיתי את זה, ואני דורש את הערכתכם. עכשיו. תודה, תודה לכם, יופי. זה משחק, ופה מגיע הסגווי מקינגדום הארטס, הוא מתחיל עם קאצין ארוך. אחר כך אני הבנתי עד כמה קאצינס הם חלק משמעותי מהמשחק הזה, הם שם כמעט. רגע, רגע. קאצינס של 23 דקות? לא, לא. אז יש לו עוד מה ללמוד מקינגדום הארטס. אין ספק, הוא עדיין לא יפני כמו קינגדום הארטס, אבל יש לו יותר קאצינס מכל שאר המשחקים שאני רגיל אליהם. ובגלל שהוא גם הוא כזה פיקסל ארטי איתי, אז כל הקאצינס מרגישים הרבה יותר נמשכים מכמה שהם באמת. הכל קורה ככה לאט ובנעימות, המוזיקה ככה ברקע is wafting around, והדמויות משנות את הפנים שלהם, הכל נורא איתי, וגורם לך להגיד for the love of God שמשהו בבקשה יקרה. אז במשחק אתה הורס, שהוא סוג של רובוט שנבנה, וממש אחרי שהוא נבנה הוא מגיע לידיים של איזושהי משפחה, ומשם קורים דברים. בגדול זה פלטפורמר, יש בו טיפה אלמנטים של פאזלים, אז בהתחלה אתם פשוט מסתובבים ככה בעולם כמו מריו נגיד, הולכים וקופצים, אחר כך אתם מקבלים את היכולת לשנות את הכיוון של הגרביטציה ב-90 מעלות. אז מבחינתי ממרומי השלב החמישי שאני נמצא בו, זאת המכניקה של המשחק. אוקיי. נשמע מדויק. אני לא יודע. באמת אולי אני רק בטוטוריאל עדיין, אני לא באמת... לא יודע. בתור מישהו שלא רגיל למשחקים יפנים ארוכים כל כך, מבחינתי אני כאילו, כל הקטע הזה כבר היה אמור להסתיים. אני לא רגיל למשחקים שלוקחים את הזמן כל כך הרבה עד שקורים דברים. אז זה לא שאין עלילה, יש עלילה. היא פשוט, אני פשוט לא בטוח מה היא. כלומר, קורים כל מיני דברים, היו כמה נקודות במשחק שאמרת לעצמי, אוקיי, הנה זה העניין, אז אני מבין, אז המשחק בעצם מתמקד במערכת היחסים ביני ובין הדמות הספציפית הזאת, ואז הדמות הזאת נעלמה אחרי איזה קאצינס או שניים, או שרגשתי שהבנתי את הז'אנר, מה סוג המשחק שמצפים ממני, וגם זה, סליחה, השתנה והתפתח, ועכשיו אני לא כך בטוח אם זה משהו שהוא... אם זו ביקורת על המשחק, או אם זה משהו שאני, משהו שהוא לזכות המשחק, כן? אולי זה כמו בעצם רומן ארוך, שבו אתה גדל עם הדמויות, ועם הז'אנר, ובעצם יש איזושהי התפתחות למשך, כן, 15 שעות או יותר של המשחק, או שאני אמשיך להיות עבוד בו, עד שישעמם לי, עד שימאס לי. אני לא לגמרי בטוח. הגעת כבר לקטע עם אבי טולדנו? לא במשחק הראשון שהייתי חושב על זה היום. כן, אני מסכים. אני יכול, כן, לגמרי, לא, I can certainly say שלא. אני לא יודע כמה אתה צוחק כשאתה שואל את השאלה הזאת. כולנו תוהים עכשיו. אלונו, הורס. האמא, היי. האמא, היי. אז אתה מאוד צוחק. ממש צוחק, האמא, היי. זה משחק שהוא... אני כאילו, יש שם כל מיני הומאז'ים, כל מיני רפרנסים, אבל הם נורא כאילו, הם די ברקע, ואני הייתי מצפה שהוא יהיה קצת יותר on the nose בקשר אליהם, או שבכלל כל ההומור שלו יהיה קצת יותר בוטה, אבל הוא לא, אני לא יודע. קשה לי איתו בקטע הזה, כי אני לא באמת יודע למה לצפות ממנו. הביקורות מדברות על איזשהו משחק עם לב ענק. יש בו מלא לב, יש בו מלא whatever. זה הלב של קיירי, בדיוק. זה הלב של קיירי, נכון, הנה, זה היה סגווי. לא, תחלקו אותו, כן. נכון, אז שם נמצא, הלב, החלק השני שלה נמצא באמת במודרן וורפר. אז זה משחק שיש לא יודע. שאני קשה לי איתו כרגע, יכול להיות שבפרק הבא שאני אשתף, אני עם עוד כמה שעות בו, אולי אני, ההתרשמות שלי תהיה אחרת, אולי זה באמת עניין של פשוט לתת לו to grow on you.
אבל אני לא בטוח כרגע. אבל אני לא חושב שהוא יגדל עליי. בהצלחה לכולנו. לגמרי. האזינו לפרק 234 של גיימפוד. רק אם אני אשתף בו. שבו דקל לא אשתף, אז זה בטח יהיה פרק טוב יותר באופן כללי. אהה. אני לא יודע, אני פשוט מחכה, אני ממש מת שתשנה את הדעה שלך, ואז אתה תגיד לדקל מהעבר שהוא טועה. לעולם לא יקרה, דקל תמיד צודק. אני מחכה שנדבר על משחק שאהבנו הפרק. אולי זה לא יקרה, ואולי זה המשחק הבא, איך תדע? אני חושב שאני מעריר, אני לא הייתי מאמר על הבא. אני לא חושב שזה המשחק הבא, כי אחד הדברים שקרו זה שאני שיחקתי בפוקמון מיסטרי דנג'ן רסקיו טים DX, אבל בדמו. ואנחנו חשבנו שכבר סיימנו מהשמות המגוחכים למשחקים בפרק הזה. מלבד הורס זה ממוצע של 6 מילים למשחק היום. כן, אני לא חשבתי לשחק בו כי זה לא נראה לי כל כך מעניין, אבל אז התחיל להופיע בכל מיני מקומות בטוויטרים ובפייסבוקים שאלות מתוך המבחן אישיות שפוקמון מיסטרי דאנג'ן רסקיו טים DX דמו מנסה להשתמש בהם כדי לברר איזה מין פוקמון אתם. אני רק רוצה לציין שיש אחוז גבוה מדי של יפניות בפרק הזה מכל מיני. זה נכון? זנו בזה, כן. אני רוצה להגיד שאנחנו, כן, זה נכון, אתה חוזר על עצמך דקל. סליחה. פוקמון מיסטרי דאנג'ן. אז אני פשוט ראיתי את הדוגמאות מתוך שאלון אישיות הזה, שאלון אישיות שכולל כל מיני שאלות כמו יש פלישת חייזרים, מה אתה עושה, או יד אנושית יוצאת מתוך השירותים, האם אתה סוגר את המכסה של הסתיו ומתרחק ביתיות או לוחץ את היד הזאת. מעניין מה ארז היה חושב על זה. לפי את השאלות האלה הוא מתיימר בצורה מדעית להעריך איזה מין פוקמון אתם. ולאיזה בית אתה שייך בהוגוורטס. ולאיזה בית אתה שייך בהוגוורטס. לרוע המזל הוא לא עשה את זה טוב, כי הוא הגיע למסקנה שאני פיקאצ'ו, וזה טעות, אני צ'יקוריטה. וואו. אני דווקא חושב שאתה פיקאצ'ו קלאסי. אתה ממש פיקאצ'ו, כן. מוערך הרבה על יתר המידה על אף היותך פוקימון בינוני. קטן, צהוב ומחשמל. That's a good one, תמותו כולכם. אז בבירור יש שהאלגוריתם של המשחק הזה לא מושלם, אבל נו, אם כבר אני פה בשביל השאלון, אז יאללה, אני אנסה עוד, אני אנסה לראות מה הקטע שלו. לא קראתי את הסדרה הזאת, יפה, מני רגשות נוסטלגיה מיוחדים אליה, היא התחילה טוב, וכשהתחילה טוב אני מתכוון לזה שהתחילה עם ציורים ממש חמודים ברקע של התפריט הראשי. סליחה, את אומרת, המשחק התחיל טוב. כן, המשחק התחיל טוב. כן, לא יודע מה הסדרה הזאת, מה מייחד אותה. עוד שנייה, אני מגיע לזה עוד רגע. טוב. אז זה בסך הכל התחיל טוב, כי הוא התחיל עם ציורים מאוד חמודים של פוקמונים ברקע, של התפריט הראשי של המשחק הזה, ואז היה לכם כפתור בתפריט הראשי, אתם יכולים לבחור דברים ולהחליט מה אתם עושים, ויש לכם פשוט כפתור של appreciate art. שאתם יכולים לעשות אותו בשביל להעלים. Press F to appreciate art. כן, אתם יכולים לעשות את זה בשביל להעלים את התפריט, ואז לבדוק מה, לראות מה מצויר מאחורה. אבל המשחק עצמו, זה pretty much dungeon crawler. אתם משחקים בו חבורה של פוקמונים שהולכים במבוך ונלחמת נגד פוקמונים אחרים. יש בו, הוא מאוד roguelike באופי. הוא מבוסס תורות, כלומר אתם זזים ואז היריבים שלכם עושים צעד, אין כאן עניין של real time, אבל חוץ מזה זהו, אין בו יותר מדי, הוא לא יודע, dungeon crawler די קלאסי, וזה לא כזה מעניין, כאילו הוא לוקח את מערכת הקרב של פוקמונים, זה שנגד פוקמונים מסוימים יש תקפות יעילות יותר ויעילות פחות, אבל האנשים לא משחקים בפוקמון בדרך כלל בשביל מערכת הקרב המתוחכמת. אני אומר את זה בידיעה שיש אנשים בוודאות שכן משחקים בפוקמון בשביל, כלומר, אני לא משחק בפוקמון בשביל מערכת הקרב המתוחכמת. זה כמו המעריצים של Kingdom Hearts, הם לא באמת קיימים. כן, אוקיי. אז לא יודע, אז כאילו שיחקתי בו, זה היה חמוד, וזהו, ואז סיימתי את הדמו, ואני לא רואה את עצמי קונה את המשחק המלא אף פעם, כי הוא לא כזה מעניין. וגם כי יוצאות מיליון הרחבות לפוקימון סורד אנד שילד, ומי צריך עוד נכון. יותר פוקימון אבל בחיים. הוא באמת מאוד, אבל הוא באמת מאוד חמוד, ממליץ בחום להוריד את הדמו רק בשביל לעשות את השעון אישיות, ולגלות איזה פוקימון המשחק חושב שאתם. לאור כמה שהוא דייק איתך, אני מפחן. אתה קופינג. אוקיי. זה פוקימון מיסטרי דאנג'ן רסקיו טים DX, שנדבר על משחק שלא דיברנו עליו הרבה מאוד זמן. שהוא גם לא יפני וגם כנראה משחק שאנחנו אוהבים הפרק. כן. יאללה. מה שקרה עוד בשבועות האחרונים, שבהם גיא לא שתף בפרק וגם הקלטנו פרק סיכום, אז לא יכולנו לדבר על זה, זה שגיא שיחק בביט סייבר. קודם כל גיא קיבל סוף סוף את האוקילוס קווסט שלו, אחרי מסעות ארוכים של התעללות נפשית ומנטלית על ידי פייסבוק,
שהסתיימו בשמחה רבה, אבל זה לא חשוב. שיחקתי המון ביט סייבר, בעיקר שיחקתי ביט סייבר בשבועות האחרונים. זה מה שקורה לרוב מי שקונה את ביט סייבר. כן, אני חושב שהטוסיק שלי שמח מאוד, הוא מעולם לא הרגיש חטוף כל כך. קניה מאושרת. כן, היא רואה אותי עושה קצת ספורט, מוציא אנרגיה. אני אגיד לך את האמת שהיא לא כל כך מאושרת, כי היא התמכרה לביט סייבר ממש קשה, ואנחנו כרגע בקונפליקט תמידי בבית התורמי. הבן שלכם לא כל כך מאושר. כן, כן, זה נכון. וזה לא קשור לביט סייבר, זה לא קשור. אבל איזה נפלא ביט סייבר. איזה פשוט תענוג של משחק. כל כך כיף, כל כך מספק. הוא באמת אחד המשחקי מוזיקה, אוי שכחתי את השם של הז'אנר הגיטר הירוי הזה. משחק קצב. משחקי קצב, כן, קצב. משחקי פינדיג'ים, כן. קצח, משחקי קצח. אדון טולדנו מתהפך בקברו, הוא בכלל חי או מת, אני לא יודע. חי והתארח באח הגדול. אה וואו. בכל מקרה, הוא אחד ממשחקי הקצב היותר מוצלחים ששיחקתי בהם. הוא פשוט נפלא. כמובן. הוא עושה את זה מאוד מאוד טוב. והמוד 360 שעבורו התכנסנו כאן היום, הוא אחד המיינדפאקים הגדולים שיצא לי לשחק בהם. בפעם הראשונה אתה לא רואה את זה בא ונכנס לזה, וזה כזה אוקיי מגניב, אבל אז אתה מוריד את הקסדה ואתה מסתכל למקום אחר לחלוטין מאיפה שהתחלת, ונמצא קצת בחלק אחר של הבית, וזה ממש דופק לך את המוח. נמצא, אתה מוריד את הקסדה ואתה פתאום מגיע שאתה רצחת מישהו ואתה כן, לא יודעת מה קרה. שני הכלבים שלך יושבים שם מדממים. ראוי להגיד שהוא מאוד מנסה לעזור לכם, אם אתם מסיימים את השיר שאתם פונים לכיוון הפוך מהכיוון שהתחלתם, אז יש חצים כאלה שמפנים אתכם להסתובב בחזרה בשביל לראות את הלוח ניקוד בסוף השיר. וזו הייתה תחושה מאוד מוזרה לשחק ביט סייבר ושאני לא אפנה לכיוון הנכון באיזשהו שעה. אז כן, זה פשוט המוד הזה, זה הייתה הזדמנות, היי, הרבה זמן דיברנו על ביט סייבר, אבל הם הוציאו מוד חדש, אז זו הזדמנות טובה לדבר עליו. אני בתור מישהו שיש לו הרבה ניסיון, נגיד ככה את זה בביט סייבר, מדהים איך השינוי הקטן הזה דפק לחלוטין את כל הפטרן רקוגנישן שלי, והפך את ביט סייבר למשחק חדש שאני הרבה פחות טוב בו. עדיין יותר טוב מגיא, חשוב לי להדגיש את זה. לא הרבה יותר. הרבה יותר טוב מגיא. יחסית לזמן משחק שלנו בביט סייבר זה לא הרבה יותר. גם כבן אדם וגם בביט סייבר, אבל... כבן אדם אני מקבל, אבל בביט סייבר לא. סבבה, מתמקד במה שחשוב. גם כפוקימון. אבל כן, אבל פתאום בבת אחת זה נהיה כזה, זה יצר המון המון צבים של רגע, איך עושים את זה? איך זה עובד? וזה היה ממש כיף. לגלות מחדש את ביט סייבר, אם אני רוצה להיות פואטי. ואני רק אוסיף ואציין שיש את כל הפסקול של פרסונה 5 בקסטום סונגס שהם פשוט פאקינג אוסום. זה אחד הדברים הכי כיפים ever. אז אם אתם גם משחקים ביט סייבר וגם אוהבים את פרסונה 5, אני קורא לכם להוריד את השירים קסטום של המשחק, הם פשוט נפלאים. ייי, ביט סייבר. אז זה היה ביט סייבר, שוב, המשחק הראשון שאהבנו בפרק. כן, עכשיו נעבור למשחק האלמוני הקטנצ'יק שאף אחד לא מכיר, אפילו שאין לנו את אופר בפרק, אז אנחנו מוצאים כזה משחקים שאף אחד לא מכיר בכלל, וארז ודקל ספרו על מודרן וורפר. Call of Duty. Call of Duty. מודרן וורפר 2019. זה כלומר לא זה מ-2007. יום, לא משעברו 12-13 שנה מאז מודרן וורפר, זה נורא, הכל נורא. כן? נורא, נורא, אין דרך לתאר את זה. והמשחק? נורא, נורא, פשוט נורא. אתה רוצה להתחיל, ארז? אני שיחקתי בו פחות ממה שהייתי רוצה, אני עוד מעט אפרט למה. שיחקתי, נראה לי, 4 שלבים מהקמפיין, שזה לא הרבה בכלל. מצד אחד הוא אני די בסדר בדרך כלל עם הקמפיינים של Call of Duty, כאילו זה אקשן די כיפי, די פשוט, מאוד מאוד יפה, עם המון פיצוצים וסט פיסס מגניבים, ומהבחינה הזאת הוא כזה, הוא מאוד מרשים ויפה וזורם. אני כן מרגיש, מאוד אהבתי את Modern Warfare המקורי מ-2007, זה היה משחק מאוד חדשני במסרים שלו, בזה שפתאום הוא עשה מצד אחד גלוריפיקציה למלחמה, כי בכל זאת משחק אקשן, אבל מצד שני דיבר על כמה מלחמה זה חרה, והיו שם סצנות מאוד קשות, ואני מרגיש שהמשחק החדש הוא סוג של ריבוט, מנסה יותר מדי
ולא מצליח, כאילו זה כבר מרגיש כאילו כל שלב זה, טוב איזה דבר ממש ממש נורא ומצוץ מהאצבע הם ימציאו עכשיו, אה כן אני צריך לזחול בשדה של גופות של אזרחים, ייי, כאילו, אוקיי, זה לא נוגע בי, אני לא מרגיש מחובר לזה, אולי בגלל שבאמת מודרן וורפר הראשון היה חדשני ומאז, הוא לא, זאת אומרת הרבה משחקים עובדים ככה. אני חושב שגם הסדרה עצמה הפכה להיות כאן פחות חדשנית, כן, פחות ביקורתית. אבל מנסים להיות ביקורתיים, יש דברים שאני יודע שהולכים לקרות אחר כך שהם כאילו מכעיסים, אבל, אוקיי. אבל אז זה קצת, כאילו אני אסיים את הקמפיין אני מניח, הוא קצר והוא נחמד והוא מענה, אבל לא תופס אותי, לא מעניין אותי מה הולך לקרות, אני לא, כאילו אף אחד מהדמויות, אם אפשר בכלל לקרוא לזה דמויות, לא מאוד מעניינת, אבל הדבר המעצבן שקרה לי, זה שרציתי לשחק בו לפני יומיים אני חושב, במטרה להמשיך עוד קצת לקראת ההקלטה, והדלקתי את הפלייסטיישן, רציתי להפעיל אותו, הוא היה בסוספנס, כאילו אפילו לא היה סגור, ואז הפלייסטיישן הקפיץ הודעה של צריך להוריד עדכון, עדכון של נראה לי 12 ג'יגה, וה-PSN בדרך כלל היא די איטית, והוא אמר כן ניקח לזה איזה לא יודע 8 שעות או 6 שעות לסיים. אז אמרתי טוב איזה יופי שאני לא רוצה לשחק במולטיפלייר, כאילו חשבתי לנסות המולטיפלייר היום אבל בסדר לא יקרה כלום אני משחק סינגל פלייר, אז אמרתי לו כאילו קונטיניו, כאילו תמשיך בלי לעדכן, ואז אני מנסה להמשיך את המשחק ואז הוא מקפיץ לי הודעת הזרה שאומרת בגלל שאתה מנותק מהרשת, כי אם בפלייסטיישן מנסים לשחק במשחקים לא בגרסה הכי עדכנית שלהם אז בלי אונליין, אז בגלל שאתה מנותק מהרשת דברים מסוימים לא ישמרו לך בקמפיין. הוא גם היה מאוד מאורפה, לדעתי מדובר באנלוקס, זאת אומרת בדברים שדרך הקמפיין אתה פותח למולטיפלייר, אבל הוא לא אמר את זה מספיק ברור, וגם אם זה רק במרכאות כפולות זה, אני לא רוצה לפספס דברים כאילו בכל זאת, אז פשוט מאוד התעצבנתי ואמרתי אוקיי אני לא אוכל לשחק בזה היום כבר, ואכן לא שיחקתי בזה, אבל כן, זה די מטורף, לדעתי ש... כאילו, די, צריכים למצוא לזה פתרון, זה לא סביר, שעדכון כל כך גדול, פשוט מונע ממך לשחק גם בסינגר פלייר, כי הם לא חשבו על זה, לא יודע, מאוד מעצבן. הפלייסטיישן לא מקונפג פשוט להוריד אוטומטית עדכונים? הוא הבנתי שספציפית, העדכון הזה בעייתי, אני חושב שהוא גם אמור להיות בעייתי בקטע של, הוא גם מוריד לך את ה-12 ג'יגה האלה, ואז הוא מוריד עוד בתוך המשחק, בקליינט של המשחק, שגם זה יכול לקחת לך כמה שעות, כאילו זה מוריד ואז מוריד ואז מוריד, ויכול, והוא לא עשה לי את זה אוטומטי, כאילו זה כן מקונפג, אבל עובדה, ולכן לא שיחקתי בו כמה שהייתי רוצה, אבל לא יודע, בסדר. כאילו עדיין Call of Duty ונראה נחמד וזהו, עכשיו אתה ספר לי, אתה סיימת אותו. אני סיימתי אותו, אני די מסכים איתך בנושא של, כלומר זה לא, העלילה לא הרשימה אותי במיוחד, זה הייתה עלילת Modern Warfare, אני לא אגיד קלאסית, היא בהחלט ניסתה לא להראות את הכל מבט של החייל האמריקאי הגיבור הלבן היודע הכל, אבל זה לא משהו שנשארתי יותר מדי, כן? אין שם התרסקות מסוק בגלל פצצה גרעינית ואז אתה מת. ספוילר. טוב, יש לנו הרבה ספוילרים בפרק הזה, זה פרק שהוא מאוד יפני ומאוד מספיילר. מאוד יפני, מאוד מספיילר, ועם המון המון נזכורים של איך קוראים לו, תולדן. של אבי תולדן, מאיזו שהיא סיבה לא ברורה. כן. Holy fucking fuck! מה? בקלי שיין צ'רמנדר. וואו! מטורף! עכשיו אתה רק צריך לעשות את המבחן אישיות ולגלות שאתה בעצם צ'רמנדר. שייני צ'רמנדר, פקלי שייני אבי טולדנו. אני רוצה לחיות בעולם מקביל שגם הולי פאקינג פאק, ואז אנחנו שואלים מה, והוא אומר קראתי עכשיו בגוגל שאבי טולדנו נהרג בהתחזקות מסוק עכשיו, הוא היה הטייס.
זה היה יכול להיות הרבה יותר מעניין. אבל לא, כולה שיינית שם. אבל מרושע. מה שכן, אתה רוצה עכשיו, רק בשביל איזושהי בדיחה מעוותת שלך, אתה רוצה שאבי טולדנו ימות? לא, בעולם מקביל. אז בסדר. לא אצלנו. חבר'ה, מה קורה לכם? אני ראוי להגיד שהמסע של גיא אחרי שייני צ'רמנדר, זה מה שאני לפחות ליוויתי אותו מאוד במתח. במשך שבועות האחרונים. עוד נגיד את זה, אם כבר זה קפץ הנושא הזה, אז... כן, סליחה, אני כן, נגיד שגם אני וגם גיא הם פוקימון מאסטרס, קיבלנו תעודה ממש לג'יט, אבל כאילו לא סתם סיימנו את המשחק, סיימנו, כן, סיימנו עם כל ה-400 פוקימונים, פירס משהו, איזה מזל שהולכים להגיע לכם עוד 200 עוד מעט, כן, to keep you busy. מה זה 200? יש לנו כבר 400, מה זה 200? אפילו הלכנו ורכשנו מיו לא. בדארקנט. בדארקנט. באיבאי. הדארקנט שלה. טוב, לחלוטין לא אכפת לי מכל דברים שדיברתם עליהם, מדהים עד כמה זה לא מעניין בכלל. עכשיו בוא נדבר על דברים חשובים, מודרן וורפר. אוקיי, משחקים יפני. כן, לא. זה הרבה זמן לא היה לנו. אני נהנה ממודרן וורפר כמו שאני נהנה מבלוקבאסטר טוב. אני... בטוח שכבר אמרת את זה פעם או שלוש או חמש בפודקאסט, אני פעם בכמה זמן רוצה משחק מלוטש, קצר, מהודק, משהו כזה, שבאמת חוויה של 5-6 שעות, שבה דואגים כל הזמן to keep me entertained, ובא אחרי אני יכול להגיע לסוף שלו, ואז הגיע הסוף וזהו ונגמר, ואני לא צריך להמשיך הלאה. אני לא משחק הזה שהוא open world, שבו לוקח לי חצי שעה להגיע ממשימה למשימה, לא משחק פיקסל ארט מאוד חמוד, אבל גם שסך, כבר שעבדו עליו סך כל שני אנשים in total, משהו כזה שאני יודע שהרבה מאוד אנשים עבדו ביחד בשביל לספק אותי. זה בעצם מה שעושה לי שמח. וזה מולטיפלייר, אתה לא מתכוון לנסות? אני שיחקתי בסינגל פלייר, ואיך שסיימתי, איך שנגמרו הקרדיטים, בדיוק נלחץ כפתור אנינסטול, ואני שמח עם זה. והבחינה הזאת, אז באמת מודרן וורפר הוא scratched a really good itch. ואגב, זה בדיוק מה שזה סיפק, כאילו שאני הייתי בשנים האחרונות די זנחתי את הסדרה, אבל נראה לי ש עד אינפיניט וורפר, נראה לי שהייתי משחק בהם כל שנה מאותה סיבה, כן. מאותה סיבה בדיוק, okay. כאילו, שזה, כן, זה יעיל, קצר, ומשעשע. אני כן רוצה לציין, כי צריך שהעותק של דקל, נכון. סופק על ידי בליזארד. זה מאוד נכון. וביקשו מאיתנו להגיד את זה. אז תודה בליזארד. כן, תודה בליזארד, על ה-5-6 שעות. זה לא לגמרי. זה היה ישירות משום, זה היה מאוד מוזר, אבל ביקשו להגיד, אז הנה, אני אומר. אני כן רוצה לציין, כלומר, לא דיברנו כל כך, לא יודע אם יש מה לדבר על העלילה בעצם, אני לא יודע כמה היא חשובה, יש איזשהו קונפליקט במדינה... ערבית מומצאת כזו או אחרת, אנחנו... פיקטיבי חסטן. כן, משהו כזה, בדיוק. אנחנו... כולנו זוכרים. אנחנו נשלחים לשם, אנחנו משחקים 2, אולי 3 דמויות, אני לא בטוח, כשכל הזמן הנקודת מבט עוברת בין הדמויות השונות, זה כאילו מעניין. אני זוכר שזה משהו שלקח לי זמן להבין במודרן וורפר הראשון, ולכן כשמתתי, ואז אחר כך חזרתי, אחר כך כדמות אחרת, אמרתי, רגע, מה? ואז, אוקיי, רייט, זה מסביר כמה דברים. אז הפעם שמתי לב לזה מראש, כי אני מאוד חכם, וגם לומד מהטעויות שלי. יפה, לקח לך רק כמה ש... כן. 13 שנים, יכול, משהו כזה. אני כן רוצה לציין משהו, במהלך אחת המשימות, אני לא יודע אם לך יצא לראות את זה, אז אני כלומר אני שם כחלק מצוות של לוחמים, ואחד הלוחמים, כן, בזמן שאני הולך פורץ לתוך איזשהו בניין שבו מוחזקים whatever, טרוריסטים או הוסטג'ז או שניהם, אני קולט שאחד מחברי הצוות שלי הוא סרג'נט דקל. נייס, לא.
לא שמתי לב, אבל אני אחפש אותו. הייתי מחפש את סארג'נט רונן, למעשה. מה המשחק מנסה להגיד לך? כן, אני תהיתי מה באמת קורה, שאחר כך קוראים קצת דברים, אני לא יודע, אפשר לדבר על זה אולי אחר כך. זה, לא יודע, זה מבחינתי הנקודה היחידה שבה המשחק ניסה להיות קצת, להגיד משהו. וזה באמת, כאילו, זה לא מקריות? זה מתוכנן? זה שאב את השם שלך? אני חושב שכן, למרות שעשיתי קצת גיגולים בנושא, לא יותר מדי, ולא מצאתי איזה משהו, איזושהי אמירה שם. אז אני לא הכי בטוח מה זה, אבל אם אתה מוצא במקרה שאתה משחק עם סארג'נט רונן, אני אחפש את סמל דקל. רציתי גם לשאול אותך, אחד השלבים הראשונים הוא בפיקדילי בלונדון. נכון, למעשה, כן. ומעניין אותי, כי אתה גר בלונדון, אם הרגשת את המקום, או שזה נראה כמו עוד שלב גנרי של משחק וידאו. אני רוצה להגיד, אני אענה לך על השאלה הזאת, אבל לפני כן תענה לי על השאלה הזאת, ארז. אוקיי, זה משחק זה השלב ששיחקתי בו הכי הרבה פעמים במשחק, ולו רק כי מסיבות טכניות לחלוטין אני עשיתי איזשהו שדרוג במחשב שלי בזמן ששיחקתי בשלב הזה, וזה דפק משהו בהתקנה של המשחק, ולכן חזרתי שוב ושוב ושוב מנסה, אולי הפעם המשחק לא יקרוס, והוא שוב קרס. והסיבה שסיימתי רק עכשיו, אז הרגיש לך בעצם כמו בפיקדיל? ככה תמיד, גם בפיקדיל באמת אני כל הזמן קורס. והסיבה שסיימתי אותו רק עכשיו היא באמת כי אני הסרתי התקנה של המשחק, ורק אחרי whatever, רק לפני כמה ימים עד שבוע החלטתי לנסות להתקין אותו שוב ולראות אם הפעם זה יעבוד, והפעם זה באמת זה עבד. אז לשאלתך ארז, זה מאוד מזכיר את פיקדילי, כן, כלומר אני זיהיתי חנויות, אני ידעתי להגיד בדיוק איפה אני נמצא ומה הרחובות, התחנת טיוב שם היא מאוד, לא יודע, נכונה, אז זה בהחלט נותן תחושה של להיות שם. כלומר החנויות הן לא אותן חנויות, והשלט של הטיוב הוא אחר, כדי שלא צריכו לשלם עליו זכויות עוצרים כנראה, אבל מעבר לזה התחושה היא מאוד של פיקדילי. כן, אני לא יודע לגבי איך קראת למדינה הזאת? פיקטיביסטן. כן, פיקטיביסטן, אני לא יודעת כמה היא קשורה לפיקטיביסטן האמיתית. אבל ההשוואה לפיקדילי זה תוכן מיוחד של גיימפוד, שכדוע רק לנו יש אנשים שמקליטים את הפודקאסט הזה, ושגרים בלונדון בעצם. באף פודקאסט אחר בעולם. האמת היא שמה שאני הבנתי, הוא שהמשחק הזה לוקח את השלב הזה, מתוך העיר שבה אתה גר, כלומר זיירמן, אתה... כן, אצלי זה היה ברחוב אחוזה ברעננה. זה מה שרציתי לשאול, זה לא היה, לא הרגיש לך ככה, זה לא היה זה? אני לא שיחקתי במודיעין. אתה לא, אוקיי, אבל ארז, לא, אתה לא שיחקת באחוזה ברעננה? כן, הייתי, הצלתי בני ערובה מהשווארמיה, כיפה אדומה. עכשיו שאני יודע שיש במודיעין וורפר בעצם שחזור של קניון הרים בכפר סבא, אז אתה קופץ שם ממש. תנסה לשחק בו בשישי בבוקר. עם כל המכוניות, זה מוסיף לשלב, כל המכוניות שהן מורדות ילדים בגנים וזה. די, לא. אנחנו בואו נחזור לסיום. אני אדבר ממש קצת, אני בטח אדבר בפרקים מאוחרים יותר, למרות שכבר דיברנו עליו בעבר בגיימפוד. אחרי שסיימתי את פוקמון, וממש ממש סיימתי את פוקמון, פוקמון מאסטר וכו, התחלתי לשחק במשחק שטכנית לשמוע אני קניתי את הסוויץ', שבעצם שכשהכריזו עליו ידעתי שזה המשחק שבשבילו אני אקנה סוויץ'. עם כל הכבוד לזלדה Breath of the Wild, אני מדבר כמובן על מריו פלוס רביץ קינגדום בטל, או אקסקו מריו כמו שהוא נקרא במחוזותינו. ציפיתי למי פרסט אקסקום מאוד כזה קליל, מאוד פשוט, אבל בסך הכל חמוד ונחמד. הוא באמת מתחיל מי פרסט אקסקום, אבל הוא מאוד מאוד טוב. כן. קודם כל הוא מצחיק, זה מפתיע אותי, אני לא חשבתי, אני מסתכל על, לא יודע, על הרביץ האלה בסרטוני, בטריילרים וכאלה, ולא ציפיתי שהמשחק יהיה מצחיק, אבל הוא מצחיק. זה אחד הדברים שבאמת הכי מפתיע שהוא עושה, הוא גורם לך לחבב את הרביץ. כן, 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 יש שם המון הומור סלפסטיקי זול שהאשכרה עובד. כן. הדבר השני זה שהוא עושה כמה שינויים על הנוסחה של אקסקום, שמאוד מעניינים, להבדיל מניח משחק אחר שמנסה לקחת השראה מאקסקום שיצא עכשיו, פיניקס פוינט, לכאורה ההמשך הרוחני של פיניקס רייט החדש, נכון? פיניקס רייט החדש, כן. פיניקס פוינט אבל הוא על ידי היוצר המקורי של אקסקום, לא? כלומר, זה לא סתם, הוא לא סתם לוקח השראה, הוא... כן, כן.
לא, אבל הוא לוקח השראה מאיך שאקסקום הנגיש את האקסקום המקוריים לשאר העולם, ואז עושה להם כל מיני שינויים שלדעתי הם השינויים הלא נכונים, מכל מיני סיבות. אני לא באמת שיחקתי בו, אני רק אשמח מה שראיתי ביוטיוב וכאלה. זה הסיבה שאני לא רץ לשחק במשחק מה יוצר של אקסקום המקורי. קינגדום בטל עושה המון המון דברים שהרבה מהם קשורים לעשות את התוצאות של כל מהלך הרבה יותר החלטיות. אין 85% סיכוי שתגרמו בין 3 ל-25 נזק. בדרך כלל יש טווח מאוד מצומצם של נזק שאתם גורמים, והסיכויים הם 0, 50 או 100. כאילו זהו, זה לא, אולי וכן. הרבה מבחינת מובמנט, למשל, באקסקום, הרבה פעמים אם אתם משחקים עם וייפוינט, אתם מצליחים לסחוט עוד איזה, להתקדם עוד ריבוע מעבר למה שאתם יכולתם בהתחלה. במריו פלוס רביד זה אומר שלא, זה הטווח שאתם יכולים לזוז בו. בתוך הטווח אתם יכולים לזוז הלוך חזור כמה שפעמים שאתם רוצים וזה, אבל אתם נשארים בטווח הזה ותעשו מה שבא לכם מעבר לזה. וזה חשוב, כי הרבה מההתקפות מבוססות על תנועה, וזה מוסיף עניין שאין כל כך, כאילו משהו חדש בהשוואה לנוסחה אקסקומית. אני מאוד מאוד נהנה ממנו, וזה היה צפוי שאני נהנה ממנו עם האהבה שלי לאקסקום, אבל אני נהנה ממנו יותר ממה שהיה צפוי שאני נהנה מקינגדום בטל. אז למי שעדיין לא שיחק בו, הוא מומלץ בחום. יפה כן. מאוד. אוקיי, okay, רוצה לספק כמה ספוילרים בינתיים, רק בשביל שזה לא יוצא דופן? אני לא חושב שיש לי ספוילרים למריו רביץ קינגדום בטל. חבל, לפחות יש לו שם ארוך יחסית. זה נכון. והוא כמעט יפני. הוא מה? הוא די יפני, לא? יוצר על ידי יוביסופט, הוא פותח על ידי יוביסופט. יש משהו אחד שכן קצת מאפן במשחק, אבל ממש ממש קצת, וזה העובדה שאתם יכולים להגיע למשימה כלשהי בהרבה מאוד רמות שונות של התקדמות במשחק. כלומר, יש המון סייד קונטנט שמשפר לכם את ה-XP ואת הכסף שאתם יכולים לקנות בו כלי נשק. אז אם אני לא מצליח משימה מסוימת, והציל לא להצליח משימה מסוימת, זה לא להצליח שלושה כוכבים על הניסיון הראשון, because I'm that awesome, אז אני לא יודע אם זה בגלל שאני עדיין לא אמור להצליח את זה, או כי אני פשוט לא awesome כמו שאני חושב שאני. זה יכול להביא למשבר רציני. זה בהחלט מוביל לבעיות. אבל זה חיסרון קטן, אני מאוד אוהב אותו. וזהו. זה כל המשחקים שאנחנו רוצים לדבר עליהם בפרק הזה. אין לנו זמן לחדשות. בסדר. המשחקים נדחו. אבל מחזור ב-2021. יש איזשהו מים שהופץ, שראיתי בטוויטר, שמסכם את החדשות השבוע, שזה בעיקרון הרבה דברים נדחו. יקיר הקהילה שזה קרה לו זה סייברפאנק 2077, שנדחה בחצי שנה, ובתגובה לדחייה שלו, אז המנהלים של החברה רמזו שהוא הולך לגרום לעוד קראנץ' בקרב המפתחים. שזה כידוע משהו שאנחנו מאוד אוהבים לשמוע בחודשים האחרונים שקורה למפתחים של משחקי מחשב, אז חבל. כן. אני מניח שאני בדילי, אבל הסתכלתי היום על האתר של Last of Us, וגיליתי שהוא כבר לא יוצא בפברואר, וזה... וואו. זה יחזר אותי משהו. כזה אני... בגדול אני חושב שחוץ מ-Animal Crossing הכל נקרא. ודום. שגם נדחה, אבל הוא לא נדחה שוב לפחות. אבל פחות. זה נכון. פחות אבל הוא דוחה. לא, הוא נדחה לפברואר, ועכשיו הוא עדיין נדחה לפברואר. למרץ. הוא לא נדחה השנה. כן, הוא לא נדחה ב-2020. שאני די מחכה לו, תכלס. תהיתי אם אני אספיק לסיים את ה-DLC של קינגדום הארטס לפני שהוא יוצא. הבא. אוה, וואל. כן, לדחות רימייק זה באמת, אבל זה מה שקרה עם פאנל פנטזי. טוב, די, זה פרק 233 של גיימפוד. אם אתם רוצים להקשיב לעוד פרקים שבחלקם אנחנו לא מדברים כל הפרק על משחקים, למרות שתכלס, אבל ברובם כן, ברוב הפרקים אנחנו רוב הפרק מדברים על משחקים, אז תיכנסו לגיימפד.co.il. יש שם גם פוסטים של אופר התחיל לסכם את העשור, ואני כנראה מתכנן להמשיך. אני לא חושב שזה יקלט שהפרק הזה עולה, אבל בתקווה קצת אחר כך. זהו. אוקיי. זהו. שיהיה שבוע טוב לכולם, אל תשחקו ב-DLC של קינגדום הארטס. תודה שלה, אביטל נתן. אני אמסור. אנחנו לא באמת מקווים שתמרו.